חברים, ערב טוב. אני רוצה שנעשה היום שידור די מורכב. די מורכב. זה בעצם המשך של השידור שעשינו אתמול. וזה נוגע כמובן לישו הנוצרי, לאותו האיש, לנצרות, למקורות שלה. ולבעיה שיש לנו עם הכת הזאת, הבעיה העיקרית היא שרוב האנשים פשוט לא יודעים דבר וחצי דבר על ההיסטוריה האמיתית של התפתחות הדוקטרינה הזאת, ומאיפה היא מגיעה. ובשידור אתמול בעצם הקדשנו, אם שמתם לב, להסבר שהברית החדשה הוא ספר מזויף. שזה ספר שניכר לכל בן אדם שיעיין ויתבוינן בספר הזה ויבדוק את הדברים שכתובים בו, יראה שהספר הוא מלאכת זיוף. זאת אומרת שהוא לא ייתכן בשום צורה שהוא מתאר איזשהו אירוע אמיתי. והשתדלנו מאוד פשוט להוכיח את זה מתוך הספר בעצמו. זאת אומרת, לא הבאנו שום מקורות אחרים, הפרט להם מקורות היסטוריים, והסברנו שבספר מתוארים אירועים שבאופן שלא משתמע לשני פנים, פשוט אפילו לפי הזמן שהנוצרים עצמם טוענים שהם מאמינים, התרחשו הרבה אחרי התקופה שאליה הם מייחסים את ישו, ולכן לא ייתכן שספר כזה הוא אמיתי. לא ייתכן שספר שנטען שהוא מתאר אירועים בשנת אפס לספירה, פתאום מתייחס לאירועים שקרו במאה לספירה. כן, זה לא ייתכן. נתנו משל לזה, זה כמו שמישהו יבוא ויכתוב ספר היסטוריה על נפוליון, ויספר לנו שנפוליון השתמש בפלאפון של סמסונג, או שהיטלר, לא יודע מה, גלש באינטרנט. זה לא דברים שמתקבלים לדעת, כי הפער של השנים הוא יותר מדי גדול. ולכן הספר הזה של הברית החדשה הוא ספר מזויף. עכשיו, אנחנו אתמול בעצם מאוד מאוד הקפדנו, כמו שאמרתי, אם שמתם לב, להביא רק מתוך הברית החדשה בעצמה, להוכיח את זה מתוך הברית החדשה. זאת אומרת, לא להביא ממקורות שלנו, לא להביא מהגמרא, לא להביא מכל מיני מקורות אחרים, בשביל להוכיח מתוך הספר עצמו את מלאכת הזיוף והרמייה. ועכשיו, בשידור הזה אני רוצה להתייחס בוא נגיד לתקופתו של ישו לפי המקורות היהודיים. זאת אומרת, למה הכוונה? כבר הבנו שהסיפור הזה שהיה דמות בשם ישו שחי בתקופת המלך הורדוס ותקופת הניצבים הרומאים ושצלבו אותו, מה שהסיפור שכל העולם מכיר, שהסיפור הזה הוא פבריקציה היסטורית. אבל בואו נראה מה כן כתוב במקורות שלנו. עכשיו, הרבה אנשים יודעים שכתוב על ישו בגמרא. אבל מעטים האנשים, רוב האנשים לא שמים לב פשוט, שהישו שכתוב עליו, אותו ישו שכתוב עליו בגמרא, זה פשוט סיפור אחר לגמרי מאשר הסיפור שמתואר בברית החדשה. שכבר הבנו שהסיפור שמדובר בברית החדשה באופן בלתי תלוי לחלוטין בגמרא, הוא פשוט לא אמיתי. אוקיי? עכשיו, מה שאני רוצה זה שאנחנו נסתכל על התקופה שבה מתואר לפי הגמרא שבה חי ישו, תקופה אחרת לגמרי, לא קשור להורדוס, לא קשור לניצבים הרומאים, שום פונטיוס פילטוס, כל הדברים הללו, כל ההמצאות והסיפורים הללו שהעולם מכיר, תשכחו מזה, כן? פשוט תשכחו מזה לאור השידור של אתמול, תשכחו מזה, זה בטל ומבוטל, זה פשוט סיפורי מעשיות. זה מדע בדיוני, זה לא סיפור היסטורי אמיתי. אוקיי? ומה שאני רוצה לעשות, מה שנעשה בשידור היום, זה כן נתייחס למקורות ההיסטוריים היהודיים, ונראה את התמונה שמתקבלת לנו. אוקיי? אז דבר ראשון, צריך להבין מה המקורות שלנו. כמו אומרים, אני לא אביא את זה בעריכות, כי אני מניח או שיודעים או שאפשר לבדוק את זה בקלות. הגמרא מספרת את הסיפור הבא.
ושוב, אני חייב להדגיש את זה שוב פעם, אתם חייבים להכניס את זה לראש, שזה פשוט סיפור אחר לגמרי, טוטלית, מהזמן אחר, תקופה אחרת, אנשים אחרים, מהסיפור האפקטיבי של הדוקטרינה הנוצרית המזויפת. והסיפור שהגמרא מתארת, מה הסיפור? האירועים שהגמרא מתארת, בגמרא חייבים להבין, הגמרא זה לא סתם ספר. הגמרא זה המסורת היהודית, אוקיי? זה המסורת היהודית, זה סיכום של, כמובן בקצרה מאוד, אבל זה סיכום של בעצם המסורת של עם ישראל. זה לא, הגמרא זה לא סתם ספר, כן? שניתן להיכתב כך או כך. זה מסורת של עם ישראל. עכשיו, הגמרא אומנם מזכירה את ישו הנוצרי, והיא מזכירה אותו בתקופה של ינאי המלך ושל שלטון המלך ינאי. והסיפור שמתארת הגמרא, בקיצור נמרץ, היא שישו הנוצרי היה בתקופת שמעון בן שטח ורבי יהושע בן פרחיה, שהיה רבו של ישו, והתקופה הזאת ישו היה עדיין אדם צעיר. אדם צעיר, והוא היה תחת חסותו של רבו יהושע בן פרחיה. עכשיו, בתקופה הזאת שבא או חי, אנשים לא כל כך אולי יודעים או מודעים או חשים, או אפילו הם יודעים את זה, אני לא בטוח שהם מבינים את טבע התקופה הזאת, אחת אולי מהדרמטיות בהיסטוריה של עם ישראל. מהדרמטיות בהיסטוריה של עם ישראל. כשמה שקרה זה שהיו מאבקים מאוד מאוד דרמטיים במהלך התקופה הזאת בין בעצם שתי קבוצות. ערב טוב, דניאל, ערב טוב. ערב טוב. תקופה דרמטית מאוד שבה התחלל מאבק איתנים בין שתי קבוצות. קבוצה אחת שלה אנחנו קוראים חז"ל, קבוצת הפרושים, הבסיס לדת ישראל, וקבוצות אחרות שחלקן היו כתות דתיות שמכונות בשם כוללני צדוקים, עם אמונות מסוימות לגבי הדת, שנלחמו מלחמת חורמה נגד הפרושים, ויחד איתם כל מיני גורמים פוליטיים בעם ישראל, שבוא נגיד ככה, היו מאוד תאבי שליטה, תאבי ממון, תאבי תאוות. הייתה תקופה, אם אנשים חושבים שהיום הדור הזה הוא פרוץ, או שהדור הזה הוא איזה משהו, לא יודע מה, מיוחד מבחינת מיניות או כל מיני דברים כאלה, אז שתדעו שרוב הסיכויים שאנחנו מחבירים לעומת הדורות הללו, היו שם גילויים מאוד מאוד קיצוניים של תאוות, של כל מיני דברים שהיו באותו הדור. והדברים האלה חברו ביחד לכדי תקופה מאוד אפלה בעם ישראל. עכשיו, רק לפני שאנחנו מתחילים, אולי הייתי רוצה להכניס את כל הדיון הזה על, בוא נגיד ככה, דמותו האמיתית שיש לו נוצרי, לפי שהיא משתקפת במסורת ישראל ובהיסטוריה היהודית, כפי שהיא מתועדת על ידי עם ישראל, הייתי רוצה להכניס את זה לאיזושהי מסגרת, אז רציתי להגיד את הדבר המעניין הבא. בברית החדשה כתוב איזו אמירה משמו של אותו האיש, של ישו.
וזה מעניין, אני רואה פה אתר של נוצרים, אתר של נוצרים בעברית, כנראה זה משהו מיסיונרי. והם מביאים את המאמר הזה של ישו. והם אומרים, מה כתוב? כתוב זה למיטב זיכרוני זה ממש נקרא הדרשה על ההר. זה אחד החלקים המפורסמים של הברית החדשה. והוא אומר שם, אסר בראשונה את הקורה מעיניך, ואחרי כן תראה להסיר את הכיסא מעין אחיך. שזה דבר מטופש לגמרי. הוא אומר, כן, אנשים יחסים לו איזה אמירות, אמירות מוסריות ככה מופלאות, והוא שם בדרשה של ההר אומר, קודם תראה להוציא, שאתה תוציא את הקורה מתוך העיניים שלך, ורק אחרי כן תראה להסיר את הקיסם מעין אחיך. מה זה קורה? קורה, ומכאן אנשים אומרים את המטבע הלשון הזאת ששגורה בפי העם, טול קורה מבין עיניך, טול קורה מבין עיניך. עכשיו, הנוצרים, היהודים האלה, שם לא יודע אם הם יהודים, אבל הנוצרים שם באתר האינטרנט, הם אומרים, או, תראו, חז"ל גנבו מהברית החדשה. הם בגמרא כתוב גם את המילים האלה, טול קורה מבין עיניך, והם גנבו מישו הנוצרים. עכשיו, זה נורא מצחיק. למה זה מצחיק? כי הם לא רואים את ההקשר. הם לא מבינים שהגמרא מגחכת על הדברים האלה שישו נוצרי אמר בדרשה על ההר. כי כתוב, איך כתוב בגמרא? תניא אמר רבי טרפון, תמהני אני. רבי טרפון אומר, אני מתפלא, אני לא יודע אם יש בדור הזה שמקבל תוכחה. הוא אומר, אני לא בטוח שיש בדור הזה מישהו שמקבל תוכחה. למה? כי אם אתה בא ותגיד לו טול קיסר מבין שיניך, תגיד לו דבר נורמלי, מתקבל על הדעת, יש לך, בין השיניים יש לך איזה חתיכת עץ, משהו תקוע לך בין השיניים. כן, זה מתקבל על הדעת שיש מישהו שתקוע לו משהו בין השיניים. אתה לא רוצה להרע לו, אתה לא רוצה להזיק לו, אתה רק אומר לו, תראה, יש לך חתיכה של עץ בין השיניים. אז מה אומר לך? טול קורה מבין עיניך. זאת אומרת, הם מגחכים על מה שאומר ישו. מה זה טול קורה מבין עיניך? איזה מין דבר זה? למי יש קורה בין העיניים שלו? ראיתם פעם בן אדם מסתובב עם קורה בין העיניים? לא. זה לא דבר שהוא כל כך בדרך העולם. נכון? אז זה דבר אפילו אבסורדי להגיד אותו. מה זה טול קורה מבין עיניך? זה משפט שאין לו שום משמעות. ולעומת זאת, ישו הנוצרי שם בברית החדשה אומר בדיוק הפוך. אומר לו, לפני שאתה בא להגיד למישהו איזשהו דבר תוכחה, קודם תיטול את הקורה מבין העיניים שלך. זאת אומרת, הגמרא בדיוק מגחכת על ישו ועל האמירה שלו בברית החדשה. אומרים שזה אבסורד. עכשיו, כרגע זה נראה סתם כמו חילופי דברים, כזה מין התנצחות כזאת היא קצת מגוחכת בין הגמרא לבין הברית החדשה. כן? ואיזשהו חידודי מילים כאלה. ואתם כבר תראו למה אני מציין את זה כאן לפני השידור, ולמה אני מביא פה את הציטוט הזה מהגמרא. אוקיי? כי אני סבור שיש לדברים פרשנות הרבה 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 יותר רצינית ממה שנראה על פני השטח. אוקיי, הדברים פה מרמזים על דברים הרבה מעבר ממה שנראה לעין. טוב, בואו נמשיך בסיפור שלנו. אז כמו שאמרנו, לפי הגמרא אותו האיש חי בתקופה מאוד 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 דרמטית בעם ישראל. אולי אחת הדרמטיות ביותר בתולדות עם ישראל. תקופת המלך ינאי ותקופת המתיחות הגדולה הפוליטית, המתיחות הפוליטית הגדולה
בין שתי הקבוצות הללו, בין מה שנקרא הפרושים, שזה חז"ל, שזה רבותינו, בעצם היסודות של דת ישראל, לבין הקבוצות האחרות, איך להגיד, הכתות הבעייתיות הללו שהיו, שיחד איתן גם היו, חברו אליהם, כן, מאחר שהם לא היו כמו הפרושים, מחויבים לאיזה שהם אמות מידה מוסריות, או לאיזה שהלכה מסוימת וכולי, אלא, בדיוק, זה חכמי ישראל, אלא הם אותם צדוקים ואותן כתות גנוסטיות שהיו שם באותה תקופה, בוא נגיד ככה, לא היה להם אלוהים. אז הם חברו לכל הגורמים הכי הכי מושחתים שהיו שם בעם, ולמסוכנים מביניהם, כל מיני אנשים תאבי כוח ושררה וזימה וכל מיני דברים, ובעצם יצרו איזושהי חזית נגד חכמי ישראל, במאבק מאוד מאוד קשה שהיה באותה תקופה. דרך אגב, התקופה הזאת המשמעותית הזאת של לטעמי, אני מקווה שאולי, אני בהתחלה רציתי לעשות שלושה שידורים על הנושא הזה, אבל אני רואה שזה נושא כל כך, דורש באמת כל כך מצומת לב, שכנראה שאנחנו אולי נפצל את השידור ההיסטורי הזה ליותר מאחד. באמת, כמות החומר היא עצומה. בכל מקרה, הם חברו יחד לייצר איזשהו חזית נגד חכמי ישראל, והתקופה הזאת היא, התקופה הזאת היא שלטעמי מהחשובות בתולדות ישראל, מהחשובות בתולדות ישראל, כי במובן מסוים דברים נקפאו בתקופה הזאת. תבינו, אם אנחנו מדברים על ערש הנצרות האמיתית, על תחילת הנצרות האמיתית, אתם צריכים להבין שהתהליכים שקרו בקטן, באותן תקופות קבעו את ההיסטוריה של העולם כולו, לא רק של עם ישראל, של העולם כולו, לאלפיים שנה הבאות. תבינו, זה כמו מפץ גדול של ההיסטוריה האנושית. התקופה הזאת היא הכריעה את האופן שבו תתפתח מפת ההיסטוריה עד ימינו. כי מה שקרה זה כשהתחילה להתהוות הנצרות, הדבר הזה זה גל הדף, שאנחנו מרגישים את ההשלכות שלו על המפה העולמית כולה עד ימינו. זה תהליכים שאי אפשר בכלל להמעיט בחשיבותם. אתם מבינים את האופן ואת האימפקט שהיה על הדברים הללו, על כל תולדות העולם, על כל תולדות ההיסטוריה האנושית. הנצרות נוצרה מהדבר הזה, וכתוצאה מהנצרות גם האסלאם וכל ההיסטוריה כפי שאנחנו מכירים אותה. זה דברים כבדי משקל ביותר, זה לא, אנחנו לא מדברים פה על שטויות, אנחנו לא מדברים פה על דברים קטנים. דברים מאוד מאוד משמעותיים, התקופה הזאת היא לא בכדי, לדעתי, אפילו אפשר אולי להגיד, ייתכן שאחת הסיבות שהברית החדשה זייפה את תולדות ישו האמיתיים ואת תולדות תקופתו האמיתיים בשביל להסיט את תשומת הלב מהתקופה הזאת, שהיא בעיניי ההבנה שלה מבחינה היסטורית, אולי המשמעותית ביותר להבנת ההיסטוריה כולה עד ימינו אנו. ואני לא אומר את הדברים האלה מהשפה לחוץ. אוקיי? תקופות שבהן התהוו דפוסים ודברים שבאמת השפיעו על ההיסטוריה הלאה למרחקים. ובמובן מסוים התקופה הזאת לא הייתה שונה בהרבה מזמננו. זאת אומרת, במובן מסוים אפשר לזהות את אותם הכוחות הפוליטיים שהיו בזמן המלך ינאי, גם עד ימינו בעם ישראל. זאת אומרת, יש את כמו המפה הפוליטית שאנחנו מרגילים אליה, שיש שמאל וימין, והימין נוטה בוא נגיד לדת ולחרדים וללאומיות וכולי, והשמאל נוטה לאיזשהו מין גלובליזם משולח רסן שכופר ביסודות הדתיים. דברים לא השתנו בהרבה, אבל הם היו לא פחות דרמטיים, אם לא יותר.
אבל מבחינת הדמיון, יש דמיון, אחד, הבדל אחד גדול, משפוטי מאוד, שהיה בין התקופה של המלך ינאי לתקופה שלנו, זה שהיה בית מקדש. אוקיי? אבל הרבה הרבה מאוד מהדפוסים, הם בכל זאת, הם עדיין קיימים ודומים מאוד למה שהיה. בכל מקרה, המלחמה הזאת התנקזה והתרכזה על ליבו של המלך ינאי. שהמלך ינאי היה, בוא נגיד ככה, אדם מאוד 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 גשמי, בוא נגיד ככה, מאוד מאוד לא רוחני. הוא היה לוחם, איש מאוד מאוד יצרי, ואדם די גס בסך הכל. אדם די גס, זה משהו לא היה עוסק בכיבושים ובמלחמות, הוא עוסק בעוללות כל מיני דברים שלא היו מביישים אף הדוניסט בן זמננו וגם מהדורות הקודמים. ובכל מקרה הגמרא מתארת לנו את התוצאה הסופית של המערכה הזאת שהתחוללה בזמנו על בוא נגיד ככה על דעתו של המלך ינאי. ומסופר לנו שהיה אדם בשם בן פואירה, אוקיי, אליעזר בן פואירה, שהוא היה אחד מגדולי הרשעים בהיסטוריה. הגמרא מזכירה אותו רק ברמז, אוקיי? מזכירה אותו רק ברמז. אלעזר בן פואירה. מזכירה אותו רק ברמז. אבל באמת, הרוע שמגולם באותו אדם הוא עצום. והוא הכניס במוחו של המלך ינאי את הרעיון שעליו בעצם לשחוט ולרדוף ולעשות שואה בכל חכמי ישראל, בכל הפרושים. זאת אומרת להשמיד אותם. והדבר הזה התקבל על ליבו של המלך ינאי. בוא נקרא את המדרש הזה, אתם יודעים מה? בוא נקרא את זה. שנייה אחת, בואו ננסה למצוא את זה. זה במסכת קידושין, דף ס"ו. מעשה בינאי המלך שהלך לכוחלית וקיבל שם 60 כרכים. בחזרתו היה שמח שמחה גדולה. וקרא לכל חכמי ישראל. אמר להם, אבותיו היו אוכלים מלוכים שבעניים בזמן שהיו עוסקים בבניית בית המקדש, אף אנו נאכל מלוכים זכר לאבותינו, ואלו מלוכים על שולחנות של זהב ואכלו. והיה שם איש לץ לב רע ובליעל ואלעזר בן פואיר השמו. זה ממש נציגו של השטן עלי אדמות. ויאמר לינאי, ליבם של פרושם עליך, שונאיך הם. הוא הסית אותם נגד הפרושים. כמובן הדברים הללו זה ברמז. הגמרא, לשון המדרשים של הגמרא לקורא חיצוני, היא נראית לפעמים כמעט, איך להגיד, ילדותית. כמובן שהגמרא מתארת את התהליכים הללו ברמז, כן? זאת אומרת, זה לא שבאמת ישב איתו וככה וכו'. ייתכן שכן, אבל כמובן שעומדים מאחורי הדברים האלה דברים הרבה יותר עמוקים, תככים הרבה יותר קשים. ובקיצור, אותו אלעזר בן פואירה הסית את ינאי כנגד הפרושים. שאל אותו ינאי, ומה אעשה? הקם להם בציץ שבין עיניך, הרי להם שכהן גדול אתה, הקים להם בציץ. והיה שם זקן אחד יהודה בן גדידה שמו, ויאמר לינאי, רב לך כתר מלכות, הנח כתר כהונה לזרעו של אהרון, שהיו אומרים עמו נשבט במודיעין, ויבדלו חכמי ישראל בזעם. ייצור, אותו אלעזר בן פואירה הראה לינאי, שהפרושים כביכול לא מכבדים אותו, כי הם מכבדים את הכהונה, שלא מתאים שינאי יהיה כהן גדול. הרי הוא לא מזרעו של אהרון. ויאמר אלעזר לינאי, הדיוט שבישראל כך הוא דינו, אם יבזה את חברו. ואתה מלך ישראל כך הוא דינך? תראה איך הם מבזים אותך.
אם אתה שמעת לצאתי רומסם. ותצא הרעה על ידי אלעזר ויהרגו כל חכמי ישראל, והיה העולם משתומם עד שבא שמעון בן שטח והחזיר את התורה ליושנה. בקיצור, הסיפור הוא שינאי רדף אחרי כל חכמי ישראל והרג בהם בהמוניהם. הרג בהם בהמוניהם. עד כדי כך שחששו שתשתכח תורה מישראל. ממש כך היה חושך מוחלט בעולם, וכמעט עד כדי כך שבעל הסולם אומר שבתקופה הזאת לא היה דבר כזה בהיסטוריה של עם ישראל. בעל הסולם אומר, בעל הסולם אומר, אז כנראה שמדובר בדבר רציני מאוד מאוד, במאמרים החדשים שהתפרסמו, שלא היה תקופה כל כך חשוכה בהיסטוריה של עם ישראל, אפילו לא בימים החשוכים ביותר, כי נשארו בעצם מחכמי ישראל רק שמעון בן שטח. ורבי יהושע בן פרחיה ועוד כמה שהיו, אבל התורה נשארה על כתפיו ממש של אדם אחד, של שמעון בן שטח. עכשיו, איך זה מתקשר לישו הנוצרי? ישו חי בדיוק בזמן הזה. ולא רק שהוא חי בזמן הזה, הוא היה אחד הוא היה בעצם אחד מאלה שברחו והצליחו להימלט מהפוגרום הזה של ינאי. עם מי הוא נמלט? הוא נמלט יחד עם רבו, עם רבו יהושע בן פרחיה. כן, כן, כן. הוא נמלט עם רבו, רבי יהושע בן פרחיה. והם נמלצו למצרים. עכשיו חברים, רק שנייה אחת, אני כבר תוך דקה אחת, שנייה אחת חוזר, יש לי פה איזה עניין שאני צריך לטפל בו, אבל אנחנו כבר חוזר. בכל מקרה, בואו נמשיך. עכשיו, הסיפורים הללו הם סיפורים בגדול ידועים. אוקיי, זה סיפורים שהם ידועים מהגמרא. אבל, במהלך הבריחה שלהם, בין שהיו יחד ישו ורבו, קרה משהו. משהו השתבש בדרך. וישו מאיזשהן סיבות, יש לזה כל מיני השערות מה היו הסיבות הללו, פשוט עזב את רבו ויצא לנתיב אחר, וככל הנראה מה שקרה זה שני דברים. אחד, זה שהנתיב הזה שהוא בחר לו, היה בעצם להצטרף לאותן כתות הצדוקים. הוא בעצם כפר בדרכם של הפרושים, וככל הנראה הצטרף לכתות הפרושים, לכסרה, הצטרף לכתות הצדוקים. ויחד עם זאת, ככל הנראה שכבר היה לו ידע לא מבוטל בחוכמת ישראל. ידע לא מבוטל בחוכמת ישראל, כשככל הנראה חלק מהידע זה היה איזה שהן תובנות מסוימות, כנראה לא מעומק פנימיות התורה, אבל כנראה שהיה לו ידיעות מסוימות בקבלה, והשילוב הזה היה שילוב מאוד הרסני, כי זה נתן כוח שלא היה אמור להיות לאותה קליפה, והקליפה הזאת חגיגה על כך שהצליחה סוף סוף להשיג תובנות מסוימות, מה שהיה נדמה להם כזה שהן תובנות עמוקות מדברים שהפרושים שמרו עליהם מכל משמר. זאת אומרת שכנראה שיהושע בן פרחיה, שהיה רבו של ישו, מצד אחד זיהה אצלו כישרון גדול,
איזושהי פוטנציאל, פוטנציאל רוחני לא מבוטל. ומצד שני, מלחמות גדולות מאוד עצומות שהתחוללו בתוך נפשו. בין היתר בגלל נסיבות חייו, שהיו נסיבות חיים לא פשוטות. כן, דברים שגם הציבו בפניו מכשלות מסוימות לגבי היכולת שלו להמשיך לחיות חיים תקינים מבחינת ההלכה. ומצד שני, פוטנציאל גדול מאוד. ולכן ככל הנראה מה שקרה זה שיהושע בן פרחיה לימד את ישו הנוצרי דברים שהם, בוא נגיד, מן הראוי שנשמות שנחשפות לדברים מהסוג הזה יהיו יותר יציבות, בוא נגיד ככה. והדבר הזה קרס. אם אתם זוכרים, למדנו לפני כמה חודשים מה שבעל הסולם אומר, מה שנקרא נפל, נפל ברוחניות. מישהו שיוצא, כן, משהו שעובר איזשהו תהליך של עיבור, ובמקום שהתהליך הזה יהיה תקין, משהו משתבש בו ופשוט לא מסיים את הבשלתו, התקינה. ודבר כזה דרמטי מאוד קרה בהזדמנות הזאת. וכנראה שישו יצא עם הידע הזה ויצא החוצה לכתות הצדוקים, וככל נראה הפך להיות אחת מהדמויות הדומיננטיות והבולטות בקרב הכתות הללו. ועוד נחזור לזה. בסדר? ועוד נחזור לזה. אבל הוא הפך להיות לשותף לאויבי רבו. לאויבי רבו, לאותם אלה שרצו להרוג ולהשמיד ולחסל את חכמי ישראל. ומכאן אתם גם יכולים להבין את הביקורת העזה שיש מאותו הזמן על אותו האיש. הרבה לפני הברית החדשה. כן? כי הוא הפך להיות צר ואויב לחכמי ישראל. הפך להיות בעצם אחד גיבורי החיל של אותם כוחות רעים. ועם הימים זכה לעצמו לאיזשהו מעמד של מעמד נבחר בקרב הכתות הללו, עוד הרבה לפני הברית החדשה. אחר כך הברית החדשה רקחה את הסיפור הזה לכדי המרקחת שנקראת הברית החדשה. בנו לו איזשהו סיפור אחר סביב חייו. ויצרו את הסיפור הזה שכמו שמוכר לעולם, אבל הסיפור הזה הוא רק וריאציה כנראה על מסכת האירועים האמיתית. בכל מקרה, חזרה לעניינו, רצינו לדבר על העניין של טול קורה מבין עיניך. מה הדבר הזה מרמד? אז כמובן, מה שאנחנו ראינו כאן זה רק כמציץ מבין החרכים על הסיפור הזה כפי שהוא מתורה בגמרא. עכשיו בגמרא אמנם יש כמה מדרשים, אפשר להרכיב מהם פחות או יותר את התמונה. אני רוצה להראות לכם דבר שהוא לא פחות ממדהים. מה שאני רוצה להראות לכם זה את התיאור של יוסף בן מתתיהו, של אותה תקופה עצמה. ובספר קדמוניות היהודים. ומה שאני רוצה להראות לכם עכשיו זה שבספר של יוסף בן מתתיהו, שהוא מתייחס לתקופה הזאת. אז כמו שאתם יודעים, קדמוניות היהודים, זה ספר היסטוריה, מתאר כל פרט ואירוע בתולדות ישראל עד סוף ימי בית שני, אם מכלילים במלחמות היהודים וכו'. אז כן, לפרטיים, והרבה יותר מאשר בגמרא. כן, הרחבה שם היא הרבה יותר גדולה. ומה שהוא כותב שם ביחס לאירועים האלו הוא לא פחות ממדהים. מדהים. הדברים הם כאלה. תשימו לב, לי לצערי המהדורה שיש אצלי היא באנגלית, אוקיי? גם זה לא כל כך קונים, זה באנגלית או בעברית, כי בסופו של דבר הספר עצמו נכתב גם ככה ביוונית. אבל אני רוצה לקרוא לכם על איך יוסף בן מתתיהו מתאר את אותה
פוגרום ואת אותה שואה שאלכסנדר ינאי ביצע בפרושים, ביצע בחכמי ישראל באותה תקופה. הוא כותב פה שאלכסנדר הבריח להרים משהו בערך כמו 6,000 יהודים. והייתה שם איזושהי מלחמה, איזשהו קרב מאוד מאוד דרמטי, ובסופו של דבר ינאי הכריע את הקרב הזה. הכריע את הקרב הזה נגד העיר, נגד איזשהו מבצר שהיו שם הפרושים, אחרי מצור שהוא הטיל עליהם. כן, זה מתואר, הדברים האלה מתוארים במלחמות היהודים. והוביל אותם שבויים לירושלים. וכאן, בחלק הזה מתואר שוב דבר שהוא לא פחות ממדהים. תקשיבו טוב מה עשה ינאי המלך. תקשיבו טוב מה עשה ינאי המלך לאותם שבויים פרושים, שאותם הוא בעצם לקח צרר, בהמלצת אותו רב צדוקי, נציג השטן, שאותו אלעזר בן פרוירה, שבעצם לחש באוזנו. וכותב פה יוסף בן מתתיהו, שהאופן שבו הוא צרר בהם, המלך ינאי, היה אופן שלא נראה עד אותו הרגע על במת ההיסטוריה. עכשיו, לפני שאני מספר לכם מה כתוב כאן, אני רק רוצה להזכיר לכם שכל הרעיון של הנצרות זה שצלבו את ישו, נכון? זאת אומרת, זה הקליימקס של הנצרות הרי, נכון? של קחו את ישו וצלבו אותו, וזה הצלב, והצלב הזה זה הסמל של הנצרות הרי. ואם תבואו ותשאלו כל בן אדם בעולם מאיפה מגיע הצלב, הוא יגיד לכם שמי שהמציאו את הצליבה זה הרומאים, זה העונש רומאי, שהרומאים המציאו אותו, והרומאים היו מאנשים ככה פושעים באימפריה הרומאית. אז חבר'ה, שתדעו שזה לא נכון. זה לא נכון, והמקור של הצליבה הוא פשוט אחר. לא הרומאים המציאו את הצליבה, הם אולי הם צלבו, אבל הם למדו את זה ממקום אחר. וכך כותב יוסף בן מתתיהו, הוא אומר, אני אקרא את זה באנגלית ואני אתרגם סימולטנית, כי אני חבל לאבד דברים. He besieged them therein, הוא בעצם צר עליהם מצור על הפרושים, and when he had taken the city, כשהוא כבש את העיר, שאותה הוא צר על העיר של הפרושים, and gotten the man into his power, ולקח את האנשים בשבי, he brought them to Jerusalem, הוא הביא את השבויים לירושלים, and did one of the most barbarous actions in the world to them. ואומר פה יוסף בן מתתיהו, יוסף בן מתתיהו בעצמו מזועזע ממה שעשה ינאי. הוא אמר, מה שינאי עשה לאותם שבויים, בגמרא זה פשוט מתואר שהוא הרג בפרושים. מאות ואלפים. אבל כאן אומר יוסף בן מתתיהו שהדבר שינאי עשה לאותם 800 פרושים, לאותם אלפי פרושים שהוא לקח בשבי, היה אחד הדברים הברברים ביותר שנעשו מעולם. ותבינו שכשיוסף בן מתתיהו שמתאר את כל ההיסטוריה לאורך הכיבושים הרומאים והמלחמות עם הרומאים והמלחמות עם היוונים וכולי, אם הוא אומר שזה אחד הדברים הברברים ביותר שנראו בעולם, שלא היה בקיא כמור בהיסטוריה של העת העתיקה כמעט אי פעם, אז תבינו את סדרי הגודל של הברבריות. As he was feasting with his concubines, הוא בעצם ינאי קיים אורגיה עם הפלגשים שלו,
In the sight of all the city, למראה, הוא הביא את כל העיר ירושלים לחזות במחזה הזה, הוא קיים איזושהי מין אורגיה הדוניסטית עם הפגשים שלו. He ordered about 800 of them to be crucified. תקשיבו טוב, ההוראה של ינאי המלך הייתה לצלוב את 800 הפרושים עליו. וזה בעצם הפעם הראשונה בהיסטוריה שמתואר האקט הזה של הצליבה. זאת אומרת, אם אתם חושבים שהנוצרים מאשימים את עם ישראל בצליבת ישו, הסיפור שלא היה ולא נברא, לפחות לא כפי שהוא כתוב בברית החדשה, אז עם כל הכבוד לישו שלהם שלא נצלב, אבל הם טוענים שנצלב, הם עודדו את המלך ינאי לצלוב 800 מחכמי ישראל. 800. זאת הייתה הצליבה הראשונה בהיסטוריה, כמובן הרבה לפני ישו, כי ישו עדיין היה בחיים אז. And while they were living, בזמן שהם עדיין היו בחיים, he ordered the throats of their children and wives to be cut before their eyes. זאת אומרת, לא רק שהוא צלב אותם, הוא השאיר את אותם 800 פרושים בחיים, ורצח לעיניהם בשיסוף גרון את משפחותיהם, ילדיהם ונשיהם. זה מה שעשה ינאי המלך בעידוד הכתות הצדוקיות שאליהן הצטרף ישו הנוצרי באותו הזמן, לפני מותו של ישו. This was indeed by way of revenge for the injuries they had done him, which punishment yet was of an inhuman nature. זאת אומרת, הוא עשה את זה בתור נקמה נגד הפרושים, ואומר יוסף בן מתתיהו שהדבר הזה היה פשוט בלתי אנושי. זה היה רוע בלתי אנושי שעשה אליי. ושוב, חברים, זה לא מדרש, זה תיעוד היסטורי מהימן. הכי מהימן שיכול, זאת אומרת, עד כמה מהימן שיכול להיות תיעוד היסטורי, זה הכל כמובן שאלה של, בסופו של דבר, מקורות היסטוריים צריך להאמין להם במידה מסוימת, אבל יותר מהימן מזה לא יכול להיות, זה תיעוד היסטורי מהימן על כך, שאכן הייתה צליבה בתקופה הזאת, אבל הצליבה הייתה מצד הצדוקים שרדפו את הפרושים, מצד הכתות אגנוסטיות, יחד עם ינאי המלך, שרדפו בפרושים וצלבו בהם. עכשיו, ככל הנראה מה שקרה, וגם המקורות היהודים הם די ברורים לגבי העניין הזה, שבסופו של דבר, אחרי מות ינאי המלך, מלכה אחריו, שלום ציון המלכה, שהייתה אשתו, והיא בעצם נתנה לפרושים בהנהגת שמעון בן שטח למקום חזרה באויביהם. וככל הנראה שמה שקרה שאחד מאותם אנשים שנקמו בהם היה מטבע הדברים ישו הנוצרי שהצטרף לצדוקים ולא לצדוקים, לא יודע אם צדוקים זה השם הנכון לכנות אותם, אבל לאותם כתות, והעדויות הם שכן, שהחזירו להם מנה אחת אפיים, ולא מנה אחת אפיים, אבל בעצם צלבו בודדים מהם באותו עונש, וככל הנראה הוא היה אחד מהם. עכשיו, מכאן אנחנו יכולים לראות אולי פירוש מעניין לנושא הזה של טול קורה מבין עיניך, טול קיסה מבין שיניך. שאצלם מדובר בקיסה בין השיניים. כי מדובר בעץ אחד, בצליבה אחת, קיסם בסך הכל. שגם הייתה סיבה מאוד טובה, לעניין הזה. כי הוא בסך הכל היה אויב, צורר ומר, רצה לבצע שואה בעם ישראל, לבצע שואה בחכמי ישראל. ולעומת זאת, אצלם זה קורה בין העיניים. אין שום סיבה בעולם לא הייתה עבורם לשחוט 800 מחכמי ישראל על משפחותיהם בצורה סדיסטית, ברברית, וחולנית וסטנית שכזאת. אז המאבק הזה בין חכמי ישראל ובין
ובין הכת הזאת, יימח שמה, בברית החדשה, שהם אומרים להם, טול קיסם מבין שיניך, תפסיק להאשים על הקיסם שאתם טוענים שצלבו, כי זה בא אחר כך, וגם בא מסיבה מאוד מוצדקת. והם אומרים, טול קורה מבין עיניך. הם אומרים, טול קורה מבין עיניך. תפסיקו להתלונן על הקורה הזאת, שלא הייתה שום סיבה בכלל שתתקיים. כל אותם 800 צלבים, זה קורה גדולה מאוד, שלא הייתה שום סיבה בעולם לעשות דבר כזה לרצח ופוגרום ושמד שטני שכזה. ומעל דפי הגמרא, וכביכול האבנגליון מסתיר את התוכן האמיתי ואת נערות הדם שנשפכו על הסיפור הזה. אז רבים, ישר כוח, כמו שאמרתי, השידור הזה הוא קצת ארוך, יש עוד הרבה הרבה מה להגיד בנושאים הללו. צריך לדבר על התקופה של אחרי ישו, תקופה של איך הגיע, מה זה העניין הזה שהוא עשיו, הוא אדום, הוא רומא, דברים מאוד מאוד מעניינים, איך אחר כך התהוותה רומא סביב הדבר הזה, איך רומא הגיע לפה, איך זה ניתה הדת הזאת וניתה הדת של האימפריה הרומאית, ומכאן ההשחתה הרוחנית הנוראית של העולם ב-2000 שנה האחרונות. וגם להגיד על התקופה שלפני, הרי אם אנחנו רואים שישו בעצם רק יצטרף לדבר קיים, צריך להבין את השורשים של הדברים. בשידור האחרון בעזרת השם יהיה על הפתרון של העניינים. זאת אומרת, איך דברים יבואו למקומה בשלום, ומה יהיה בסופו של דבר לפי חכמי ישראל, ובפרט בראשם בעל הסולם, שגם בעל הסולם כידוע מתייחס לדברים, הזכרנו את זה בשידור הכללי, ובעזרת השם יזכה להגיע לזה. אז חברים, ישר כוח, דיברנו היום על אותו האיש, על תקופתו, ועל הדברים הדרמטיים שקרו בזמן הזה. אז חברים, באמת, דברים ברומו של עולם, דברים חשובים, מה זה ברומו של עולם? זה לא ברומו של עולם, זה בעולם הזה, אבל זה אולי מהחשובים ביותר שאפשר לדון בהם. ישר כוח, שיהיה ערב טוב.